אן שרלי, גיבורת סדרת ספריה של לוסי מוד מונטגומרי מתחילת המאה ה-20, ספרים שתורגמו לעברית בשנות ה-50, היא אחת מהדמויות הבלתי נשכחות בספרות הילדים והנוער, וכמו שאמרתי בבוקר, גם במדגם שלנו היא ניצחה והוזכרה שוב ושוב יותר מכל דמות אחרת. דוקטור שי רודין במאמרו, החומרים מהם עשויה גיבורה שורדת, עיון ברומן האסופית מאת מונטגומרי, מאמר שהתפרסם בכתב העת ילדות 2, שיוצא לאור מטעם המכללה האקדמית גורדון, ומאמר מ-2017, מסביר מה מייחד את דמותה של אן, ומה אפשר את הישרדותה התרבותית ואת הישארותה בשיח של שנות ה-2000. יש להזכיר שהשנה יצא בהוצאת כתר רומן גרפי שמבוסס על ספרי הסדרה, בשם האסופית אן מהחווה הירוקה, וב-2017 שודר גם בנטפליקס עיבוד לספרי הסדרה וגם יצא סרט קולנוע. אז רודין מאפיין את דמותה של אן כנערה גיבורה, החותרת תחת נורמות חברתיות ומגדריות, על אף השדרים ההגמוניים שהסיפור מכיל, כמו המיקוד בנישואין ובעבודות הבית, והבחירה בהוראה כמקצוע אנשי אולטימטיבי. אבל לצד זאת, אן מאופיינת כמתבגרת מעוררת הזדהות, בהתמודדויותיה עם קשיי הגיל, כגון מראה חיצוני וגיבוש דימוי עצמי, ערעור על סמכות המבוגרים ומערכת החינוך. מאפיינים נוספים שמחזקים את דמותה הם מעשים הרואיים שהיא עושה כדי לעזור לזולת, ותהליך השינוי וההתפתחות שהיא עוברת תוך שהיא משפיעה על סביבתה ומשנה גם דמויות אחרות בה. גם אמילי, גיבורת הספר אמילי ממולד הירח, שנכתב על ידי אותה סופרת ויצא בהוצאת תלמי, אחרי שתורגם בכישרון רב על ידי הסופרת והמתרגמת מאירה פירון ששמענו קודם, התייתמה מהוריה, נשלחה לגדול בבית קרובי משפחה, ובדומה לאן היא בעלת כישרון ספרותי ולשון מושחזת. אמילי כאמור מזכירה את אן במאפיינים מסוימים, אך שונה ממנה באחרים. מדהים איך לאחר שהצליחה מונטגומרי לברות דמות ששבתה לבבות כה רבים, היא יצרה דמות נוספת כזאת. ומדהים לא פחות מדוע הכרנו אותה רק עכשיו, למרות שהספר יצא לאור לפני כמעט 100 שנים, והתפתח גם הוא לסדרת ספרים. אז מה מייחד את דמותה של אמילי והופך גם אותה לדמות בלתי נשכחת, ומה מייחד את תהליך גיבוש הזהות שהיא עוברת, על כך נשמע מדוקטור בלה סגי, שמשלבת בקריאה שלה ידע ספרותי עם ידע וניסיון טיפולי. בלה היא ביבליותרפיסטית, מטפלת בהבעה ויצירה באופן פרטני וקבוצתי, מרצה בחוג לספרות ובמכון לטיפול באומנויות במכללת דוד ילין, מלמדת בתוכנית לפסיכותרפיה של השירות הפסיכולוגי באוניברסיטה העברית, מדריכה סטודנטים ומטפלים, ומתמחה בטיפול ביבליותרפי בילדים ונשים נפגעי פגיעה מינית. אני לא מבינה איך היא מספיקה הכל, כולל הנחיית סטודנטים לכתיבת עבודות סמינריוניות, ואם לא די בכך, השנה יצא לאור ספרה למבוגרים, שבר ענף ירוק, קובץ סיפורים שמתחברים למארג משותף, ובמרכזם דמויות שמתמודדות כל אחת עם קושי או טראומה בחייה. הספר, שזכה לביקורות משבחות מקיר לקיר, או נכון יותר מעיתון לעיתון, יצא בהוצאת 2 שיסדה מירי רוזובסקי, שאותה שמענו בתחילת היום. אז בלה, בבקשה, את מוזמנת לפתוח את המיקרופון ולשתף את המצגת שלך. רגע. אז שלום לכולם. תודה רננה על ההזמנה ועל המילים החמות והמרגשות ככה, בפתח הדברים. גם אני שמחה להיות פה ולדבר אחרי הודיה ואחרי ההרצאה המרתקת שלה, על העבודה שבאמת זכיתי להנחות אותה ככה בדרך, זה באמת כיף לראות אותך פה הודיה עם התוצר המושלם. אז רגע, אני רואה שאני לא יכולה עדיין לעשות שיר סקרין. למה? לא יודעת למה. זה?
בלה סגי. זה ממש לא מובן למה אחרי שאנחנו עושים את זה, זה שוב... הנה, עכשיו. הנה, אבל עכשיו אפשר. מעולה. טוב. אז באמת, רגע, נעשה את זה בהצגת שקופיות. אז ההרצאה שלי היום באמת תעסוק באמילי ממולד ירח. הספר, קראתי להרצאה ביבלותרפיה בשירות העצמי, תהליכי כתיבה וגיבוש זהות באמילי ממולד ירח. הספר, כמו שרננה כבר הקדימה ואמרה, יצא לאור ב-1923. ב-2021 הוא תורגם לראשונה לעברית על ידי מאירה פירון, ויצא לאור על ידי הוצאת תלמי וידיעות ספרים. באופן שלא מפתיע אותנו, כנראה, גיבורת הסיפור, אמילי סטאר, מתייתמת משני הוריה, ונשלחת לגור באי הנסיך אדוארד, אצל שתי דודות, לורה הנעימה ואליזבת חמורת הסבר. עד כאן זה מצלצל מוכר, אני מניחה, פחות או יותר. ובאמת הפיתוי הגדול כשאנחנו באים לדבר על הספר הזה הוא להשוות אותו לאן שרלי, להשוות את אמילי לאן שרלי, ואת סדרת הספרים של אמילי ממולד ירח, שהוא שלושה, לסדרה הקנונית והאלמותית הסופית שיצאה לו מ-1908. אבל אני חוששת שההשוואה הזאת לא תעשה חסד עם הספר שעליו אני באה לדבר היום, ומתוך נאמנות למשימה שעומד בפניי, אני אצטרך להתעלם מהדרך הזו ולצעוד בדרך שצעדו בה פחות. אז בואו נדבר על אמילי. אמילי מתוארת בספר כילדה שדומה לפייה, במובן השדוני של פייה. יש לה שיער שחור, עיניים אפורות סגולות, עזות מבט, כשל בני משפחת מראי הגאים, אליהם היא משתייכת. יש לה אור חיוור ויש לה חיוך שובב ומלא קסם. בלי להשוות לאף אחת, גם דמותה של אמילי היא דמות של ילדה נועזת, שוברת מוסכמות, יש שאומרו ואומרים, חצופה, וגם היא ילדה שאוהבת לדמיין. אך כאן, בניגוד לזו שלא נאמר את שמה, מסתבר שהדמיון העשיר של אמילי לא עוצר בחלומות ומשחקי ילדות, אלא אמילי, שקרובה אולי יותר לדמותה של מונטגומרי עצמה, היא ילדה כותבת. היא כותבת שירה, היא כותבת מכתבים לאביה שנפטר, סיפורים, ובסופו של דבר היא מתכוונת להיות סופרת ולכתוב רומן. הכתיבה עבורה היא תהליך שבו מתגבשת האישיות הבוגרת שלה. לכתיבה יש תפקידים שונים בשירות העצמי של אמילי. כתיבה בזמן מצוקה ולצורך ויסות רגשות, כתיבה בתהליך אבל על אובדן אביה ודרך לשמירת הקשר איתו, וכתיבה אל מול בדידות קיומית. מה שאנחנו יודעים להגיד היום באמת על הנושא של כתיבה בזמן מצוקה ולצורך ויסות רגשות, זה שבאמת נערכו מחקרים רבים על הנושא הזה, מחקרים מובילים של פן בייקר, ואחר כך מחקרים של סלון ומרקס וטוביה פרי, ומחקרים רבים נוספים, לא רציתי להעלות פה מחקרים, ובעצם הם מראים שהכתיבה יכולה לשמש לאיבוד רגשות, להקל ממצוקה רגשית, והיא גם מקדמת תהליכים של ויסות וקתרזיס. עכשיו, אני מניחה שכל מי שכאן ויצא לה לכתוב ויצא לא לכתוב, מכיר את החוויה הזאת, שבעצם כתיבה של יומן או סיפור, או כתיבה, בין אם היא כתיבה אישית ובין אם היא כתיבה ספרותית, ובין אם היא אפילו לפעמים כתיבה אקדמית, היא מייצרת אצלנו איזושהי תחושה של הכלה, תחושה של עיבוד של... של מחשבות, רגשות, תובנות, ובאמת המחקרים תומכים באמת בחוויה הזאת, שכתוצאה מהכתיבה הזאת יש איזושהי הקלה. בדקו את הנושא הזה על רקע של טראומות קשות, ומצאו שאפילו בלי טיפול נפשי, הכתיבה עצמה יכולה להקל ולקדם צמיחה מטראומה. זה מאוד מעניין גם על רקע ההרצאה שהייתה לנו של בת אל קודם על ספרה, באמת... התהליכים שאדם כותב עושה עם הטראומות שאותם הוא חווה, וכמה בכתיבה יש איזשהו ערך תרפויטי. אני כמובן ביבלותרפיסטית, אז אני חקרתי את הנושא הזה, הדוקטורט שלי עסק בכתיבה אישית של נפגוע פגיעה מינית בילדות, ומצאתי שבאמצעות תהליכים של עדות עצמית שמתאפשרים בכתיבה, מתרחש גיבוש של זהות יותר לחידה. אם קודם בתל דיברה על הפרעת זהות דיסוציאטיבית, שזה באמת התוצר המאוד מאוד קשה, פעמים רבות של טראומה בגיל צעיר, מה שנקרא קומפלקס PTSD,
אז בתוך המחקר שלי ראיתי שנשים שעוסקות בכתיבה, שעסקו בכתיבה בעצם בבגרותן, אבל אני חושבת עוד יותר, ילדים שעוסקים בכתיבה בילדותם ועוברים טראומות, אז יש איזשהו תהליך של גיבוש, של גיבוש זהות. זה נושא להרצאה אחרת על הדוקטורט, אז אני לא אכנס לזה לעומק. הכתיבה בעקבות טראומה היא בעצם איזושהי דרך להיות במגע ולא להיות במגע, להיזכר אבל לא להיות שם, להכיר בזה שזה חלק מסיפור חיי, אבל לא משהו שחוזר שוב ושוב ללא שליטה. הרגשות הופכים להיות נסבלים יותר כשהם מתבטאים בכתיבה, והם מאפשרים תהליכים של קלוז'ר, של סגירה, של חוויות טראומטיות שנשארו פתוחות. הכתיבה מאפשרת ויסות של הרגשות הקשים, אפשרות לחקור אותם, להבין, ואפילו לשחק באמצעות המרחב היצירתי שנפתח. על זה מירי רוזובסקי דיברה בחלק הראשון בנושא של מרחב הביניים. מחקר שבדק את השפעת הכתיבה על אנשים שסובלים מחרדה, מצא שדווקא אנשים שפחות מבטאים רגשות, כי אין להם ביטחון לבטא רגשות, יראו מדדים טובים יותר אחרי התערבות שכללה ביטוי רגשי בכתיבה של החוויות. עכשיו, אמילי, רגע, לא עובר לי, אמילי מבינה את כל זה גם בלי הסבר תיאורטי. ופה ככה אני קוראת מהספר, היא פוגשת את המשפחה אחרי שאביה נפטר, היא פוגשת את המשפחה המורחבת שהיא לא הכירה עד אותו יום, מהצד של אמא שלה, אנשים לא פשוטים בכלל, כמה דודים ודודות קשים, אכזריים, בכל מיני מידות שונות, והמפגש הראשוני איתם מאוד קשה לה, מעליב, והיא ככה מסכמת את... אחרי המפגש הזה, לרגע חשבה להשליך את עצמה על המיטה ולבכות. היא לא יכלה לשאת את כל הכאב והבושה שצרבו את ליבה. ואז נפל מבטה על היומן הצהוב הישן של שולחנה הקטן. כעבור רגע, השבה אמילי על מיטתה בישיבה מזרחית וכתבה בלהט ביומן הישן בבדל עיפרון הפחם הקטן שלה. שאצבעותיה ריחפו על פני השורות הדעויות לחיי הסמכו ועיני הברקו, היא שכחה את בני מרי, למרות שכתבה על אודותיהם, היא שכחה את ההשפלה, למרות שתיארה את מה שהרה. במשך שעה היא כתבה בשטף לאורה העמום של המנורה הקטנה, בלי לעצור, רק לרגעים ספורים כדי להשקיף מהחלון על יפיו של הלילה הערפילי בזמן שתרה בתודעתה אחר מילה מתאימה במיוחד, שמצאה אותה, נהנחה בשמחה וחזרה לכתיבה. כאילו באמת אפשר לראות בטקסט הזה איך הרגשות שלה עוברים התמרה, כן, יש שם איזשהו שינוי, טרנספורמציה, בתוך מסערה רגשית מאוד גדולה עם כאב ובושה, באמצעות הכתיבה, באמצעות איזשהו תהליך שהוא משלב את העיבוד הרגשי, את הצורך הזה ולמצוא מילים, שזה פתאום משלב בין רגשות ובין קוגניציה, אז מתרחש משהו, מתרחש משהו שאפילו בסופו של דבר היא נהנחת בשמחה וחוזרת לכתיבה, כן, הכתיבה נותנת לה מזור. במקום אחר בספר היא כועסת מאוד על השכן, ג'ון הנשגב, והוא עושה לה באמת מעשה אכזרי, הוא עובד עליה, הוא משקר עליה שהתפוח שהיא אכלה ממנו, תפוח מורעל, והיא הולכת למות באותו יום. התיאור של הדרמה מאוד מהדהד לנו את זו שאין להזכיר את שמה, כן? אבל סתם, אני צוחקת כמובן את אן שרלי, במקום הזה של סערה רגשית, מוצפות מאוד גדולה אחרי האירוע הזה, והיא בטוחה שהיא הולכת למות, והיא ככה... מסכמת את חייה, בסופו של דבר מתגלה שהוא עבד עליה, הוא שיקר לה, והיא מתעלת את הכעס שלה לכתיבת חיבור. היא החליטה שבגלל אכזריותו הסתנית, לעולם לא תתקרב לג'ון הנשגב. היא חשה כלפיו מרירות, כה עזה כי הפחיד אותה, למרות שהם חברים טובים כל כך, לכן לא הצליחה להירדם עד שחברת תיאור, שבו היא מתה מהרעלה, ג'ון הנשגב נשפט על רציחתה ומובל לתלייה על גרדום שניצב מתנשא כמוהו. זאת אומרת, בעצם הטיעול של הנקמה, של הרגשות הסוערים, לתוך הטקסט, לתוך יצירת החיבור הזה, ירגיע אותה, והיא הלכה לישון. עוד כתיבה מאוד בולטת בספר, זה בעצם תהליך האבל שלה על אובדן אביה, ודרך לשמירה על קשר. בעצם היום במחקרים שעדכניים יותר, בתחום האובדן והאבל, מדגישים את המסלול של שמירת הקשר עם הנפטר, כמסלול חשוב להתמודדות עם השכול. אני הבאתי פה ככה קטע מהשיר של המשוררת הנהדרת, מאיה טבעי דיין, על אובדן אימה. אז אני אקרא, יש לי פה קטע ואני אקרא את כל השיר מתוך הספר של הוואי ערב הייתור. אם תחזרי בבוקר ולא יהיה כאן, חכי לי שישוב, והראה לך היכן מונחים עכשיו הדברים בביתך.
ואם תגיעי בצהרי שישי, ודאי תמצאי אותנו נאחזים בארוחת השבת, כבספר חסר שדפיו מתפוררים. ואם תבואי בערב, בכל ערב, תראי שהכיור נקי. ואם בלילה תגיעי מעולם המתים וכולנו ישנים, רק אל תתהלכי בדממה, העירי אותנו בבקשה. כל לילה אנחנו משאירים לך מפתח במקום הסודי מחוץ לדלת. כן, והיא מסיימת את זה ללא נקודה, ככה פותחת את הדלת החבויה הזאת לאמא מעולם המתים שתוכל לחזור. אמילי מאבדת שני הורים בזמן מאוד קצר. בעצם בגיל 4 היא מאבדת את אמא, וחמש שנים לאחר מכן את אביה. אביה נותר האובדן הטרי והגלוי. אליו היא מתגעגעת, מולו היא כותבת את ההתרחשויות בחיים שלה במכתבים ואיגרות. היא פונה אליו, כותבת אליו בעצם, הוא הנמען שלה. היא מתארת הגעגוע, אבל גם את ההסתגלות, את ההנאה מהנופים רבי היופי של אי הנסיך אדוארד, שבאמת אחרי שקוראים את שתי היצירות, גם האסופית וגם את אמילי, זה פשוט המקום שהכי רוצים לנסוע אליו בעולם. אז היא כותבת ככה על המפגש עם הטבע. אבל אבא יקר, לא שכחתי את העצים האהובים בבית. אני תמיד חושבת עליהם כשאני הולכת לישון. ואני מאושרת כאן. זה בסדר שאני מאושרת, נכון אבא? לא יודע, אליזבת אומרת שהתגברתי על הגעגועים שלי הביתה מהר מאוד. אבל אני מגעגעת הביתה, לעתים קרובות בתוכי. ועוד סוגיה ככה של כתיבה, זה הכתיבה של אמילי אל מול בדידות קיומית. בניגוד לאובדן של אביה, שמתרחש בגיל יותר מאוחר ויותר מאובנת בספר, האובדן של אמא מאוד טרגי לנפש שלה. אמא שלה מתה בפתאומיות, תוך 3 ימים, כך כתוב, כשאמילי הייתה בת 4. מאז ליוותה אותה איזושהי דמות של אשת הרוח, דמות שככה נעה בספר הזה על הגבול של האנקני, כן, של העל ביתי, בין הריאליסטי ובין הפנטסטי. יש הרבה בספר הזה מהאזורים האלה של האל-טבעי, שבזה גם הוא שונה מהסופית. בסוף הספר, אמילי נכנסת לחרדה שמביאה עד למחלה, סביב גילוי סיפור היעלמותה של אמא של אילזה חברתה. גם חברה שלה, האם שלה נעלמה, עזבה אותה ונעלמה, ובאמת אמילי נחשפת לדרך ככה איזו רכילות שלא תואמת לגיל שלה, היא נחשפת למידע שהאמא ברחה היא מאהב, מבעלה וביתה הקטנה, ובסופו של דבר הם נסעו, עלו על ספינה וטבעו. ואמילי לא נרגעת מהסיפור הזה, היא מתחילה לפתח איזושהי אובססיה סביב הסיפור הזה, וככה בחלק האחרון של הספר, האובססיה מתפתחת למחלה, בה אמילי קודחת והיא מגלה באופן אל-טבעי, ובאמת, כמו שאמרתי קודם, לא מעט אל-טבעי, כי אמא של אילזה בכלל, אמא של אילזה בכלל לא ברחה, אלא נפלה לבאר. ואז מוצאים באמת את האמא המתה הזאת, כן? הגילוי הדרמטי הזה משחרר את אמילי מהקונפליקט הפנימי שלה ביחס לאמא. בעצם כילדה שבגיל 4 מאבדת את אמא שלה, זה גיל מאוד מאוד רגיש, היא פיתחה כעס לא מודע על הנטישה של האמא, ואחרי שבעצם הקונפליקט הזה נפטר בתוכה, משתחררים הרבה מאוד רגשות, הרבה מאוד בעצם תכנים לא מודעים, והיא מסוגלת לעבור לחדר של אמא שלה, ומתחילה לכתוב גם לה מכתבים. אותם היא כתבה עד קורק לאביה. כך היא מוצאת שוב את הקשר שניתק לאמא בתוך תוכה. ובזכות זאת מסוגלת אף להיפתח לקשר עם האי טוב יותר, עם דודה אליזבת, שהייתה מאוד קשה אליה, ופתאום היא מתרככת. זאת אומרת, יש שם איזה רגע כזה, שבעצם אמילי מסוגלת למצוא בתוכה את האפשרות להיות בת של אמא אחרת. בחדר של אמא היא מגלה מראה. המראה סגלגלה במסגרת של זהב מלוכלך. ובאופן סימבולי עכשיו, אחרי שהקשר עם אמא בתוכה חודש, היא מסוגלת לראות במראה את עצמה, במלוא הגוף פרט למגפיים. והיא מתפעלת שהמראה לא מעוותת את הפנים שלי ולא משנה את הגוון הירוק. בעצם ההשתקפות הזאת זה השתקפות שבה אמילי מתחילה לפגוש את העצמי האמיתי שלה. לא זה מעוות הפנים, הכוזב ששומר על העצמי האמיתי מול העולם. החדר היה אפוף קסם בלתי מוגדר של חדרים בהם פריטי הריהוט, ישנים או חדשים, מכירים זה את זה היטב, והקירות והרצפה מסתדרים ביניהם. אמילי חשה בכך כשבחנה כל דבר. זה החדר שלה. היא כבר אהבה אותו, היא הרגישה לגמרי בבית. אני שייכת לכאן, אמרה באושר.
היא הרגישה עונג של קרבה לאימה, כאילו ג'וליאט סטאר נעשתה לפתע אמיתית עבורה. היא מצרפת את אימה כנמענת למכתבים. היא אומרת, תמיד אכתוב את המכתב גם לך וגם לאבא מעטה אימה. אני מצטערת שלא הכללתי אותך כל כך הרבה זמן, אבל לא נדמת לי אמיתית בתוכי, כן, בתוך עצמה היא לא נדמתה לאמיתית, עד לערב שבו חזרתי הביתה, לחדר של האימא. הכתיבה בעצם מהווה איזשהו קשר עם העצמי האמיתי אצל אמילי, והמושג עצמי אמיתי הוא מושג של וויניקוט, פסיכואנטיקאי דון וויניקוט, שכבר שמענו עליו ממירי ככה בתחילת היום, והוא טבע את המונחים עצמי אמיתי ועצמי כוזב, ובעצם אצל כולנו יש דרגות שונות של עצמי כוזב, ותקווה לא חמורות מדי, והמטרה של העצמי הכוזב זה לשמור על העצמי האמיתי שלנו. כשאנחנו נכנסים לאיזשהו תהליך של טיפול פסיכולוגי, או ביבלותרפי, זה מקרב אותנו לעצמי האמיתי. אבל גם יצירתיות ומשחק מקרבים אותנו לעצמי האמיתי שלנו. זה ציטוט מוויניקוט. בשלב המוקדם ביותר, העצמי האמיתי הוא המצב התיאורטי, שממנו באים המחווה הספונטנית והרעיון האישי. המחווה הספונטנית היא העצמי האמיתי בפעולה. רק העצמי האמיתי יכול להיות יצירתי, ורק העצמי האמיתי יכול להרגיש ממשי. הוא משתמש במילה ממשי, real באנגלית, שתורגמה לממשי, אבל זה כמובן גם אמיתי. בעוד שהעצמי האמיתי חש ממשי, קיומו של עצמי כוזב מוביל להרגשה של חוסר ממשות או לתחושת חוסר תוחלת. הכתיבה היא דרכה של אמילי על העצמי האמיתי שלה. דרכה היא שומרת על יצירתיות, היא בונה את הנרטיב של סיפור חייה, היא מאבדת את רגשותיה ומכירה את עצמו. אחד הרגעים הקשים ביותר בספר זה פגיעה עמוקה שמתרחשת מול הכיתה כשהמורה חושפת את שיריה ולועגת להם. נקרא קטע מזה, זה קטע ארוך, אבל נקרא ככה קטע קצר מזה, מתוך הרגע הזה. המורה חושפת את לוח הצפחה, ההוא ששבר לבלייט אז את הראש. היא חושפת שבעצם לא כתובים של תרגילים בחשבון, אלא היא מוצאת שם שורות של שיר. המורה מתחילה פשוט להשפיל אותה בצורה מאוד אכזרית. מה זה? זה לא נראה כלל כמו שברים, שורות על הנוף, הנשקף, ואז היא לועגת לה על הטעויות כתיב שלה, מתחבר להם, לסיפור של בתל. נשקף, עם כף היא כותבת, שימו ילדים יושבת בינינו, משוררת מתחילה. המילים היו בלתי מזיקות, אבל אוי, משתמת הלג שנקרא בנימת הדברים, התאוב, הבוז, הנימה הזאת צרבה את נפשה של אמילי כמו הצלפה. דבר לא היה נורא בעיניה יותר מעיניים זרות, הקוראות את שירי האהובים, עיניים זרות קרות להגניות. בבקשה, בבקשה, גברת בראונל, בגמגמה באומללות, אל תקראי את זה, אני אמחק הכל, אני אפתור את התרגילים עכשיו, בבקשה, אל תקראי את זה, זה כלום. גברת בראונל צחקה באכזריות. את צנועה מדי, אמילי, זה לוח מלא שירה. תארו לעצמכם ילדים, שירה, יש לנו תלמידה שיודעת לכתוב שירה, והיא לא רוצה שנקרא את השירה הזאת. לצערי, אמילי אנוכית, אני בטוחה שכולנו צריכים ליהנות מהשירה הזאת. אמילי התכווצה בכל פעם שגברת בראונל ביטאה את המילה שירה בהדגשה קדרנית. רבים הילדים צחקו וכולי וכולי, יש את התיאור מאוד ארוך ככה של ההשפלה הזאת. החשיפה של השירים האלה, והיא מקריאה מתוך השירים, היא בעצם פגיעה אלימה בילדה היצירתית. העצמי האמיתי שאמור להישמר במסתור, וויניקוט מכנה את האזור השמור הזה כאינקומוניקדו, זאת אומרת, אזור לא מתקשר, גרעין פנימי של העצמי האמיתי שהוא חבוי ואסור לחשוף אותו לעולם. הרבה פעמים שאנחנו מדברים על חוויות של חשיפה או הצצה לבן אדם, גם בטיפול, לפעמים בן אדם מגיע לטיפול וכמטפלת אני רואה דברים, אני מזהה דברים, וכל כך חשוב לא לראות לו, לפני שהוא מראה אותם. זה בעצם, כן, הגרעין של הסיפור של מיץ פטל, והתהליך הטיפולי שעובר הארנב במיץ פטל, שכל עוד הג'ירפה והאריה לועגים לו, ראינו אותך, במילים אחרות, ראינו לך, הוא לא מסוגל לתקשר איתם. אבל ברגע שהם בעצם פתוחים למשחק ולהיכרות, אז נפתחת אצלו אפשרות לתקשר איתם. אז זה מאוד חשוב לא לראות לאנשים, כן, לא ליצור את החוויה הזאת של החשיפה. וזה מה שקורה שם בסצנה הזאת. והפגיעה הזאת הייתה עלולה לחוות כפגיעה אנושה ביצירתיות, בספונטניות של הילדה. אבל למרבה המזל, הסצנה האכזרית הזאת מאוזנת במפגשים של אמילי עם אנשים אחרים, שעוזרים לה לגבש את העצמי האמיתי שלה.
כמו הכומר הקתולי, שהוא עבורה נציג האחרות, כי ילדה פרוטסטנטית טובה, אבל דווקא הוא מזהה בה את התכונות המופלאות שלה, ונותן לה איזשהו, נותן לה סוג של רשות לחקור את היצירתיות שלה. וגבר אחר שהיא פוגשת ככה לקראת סוף הסיפור, כמו דון, באופן קצת מטריד בעיניי, מסמן אותה כאיזושהי קלה עתידית, היא ילדה בת 12, והוא אומר לה, טוב, אז אני אחכה לך, אבל יש בזה אלמנטים מטרידים ביותר, אבל הוא מעודד אותה לדמיין את העתיד שלה כסופרת. אמילי ילדה מאוד אינטליגנטית, היא מבינה שהיא צריכה להיעזר בעצמי הכוזב שלה כדי לשמור על האמיתי. היא מסתירה את הכתיבה שלה מדודתה אליזבת, מהמורים שלה, היא מחליטה מי הם אנשי הסוד שלה, שהם בני דמותו של אביה, עליהם היא סומכת, וכמובן גם כמה חברים בני גילה. אפילו מול המספרת של הספר, נדרשת אמילי לפעמים להסתיר את העצמי האמיתי שלה. גם המספרת מפגינה לפעמים את הקול המוסרני והצדקני. יש שם קטע בספר מאוד מעניין, שפתאום יש איזו התנהגות של אמילי שלא רצויה, לא זוכרת מה היא עשתה, אבל כמובן לא משהו דרמטי, והיא כותבת, וכתוב כך, הדבר, התנהגותה של אמילי, אינו מעיד על מוסר השכל חיובי כמובן. במעשייה ראויה לשמה, אמילי הייתה מתגלה ונענשת על אי ציות או מתוודה בשל יסורי המצפון. אבל אני מצטערת לספר, או הייתי אמורה להצטער, שהמצפון של אמילי לא יסר אותה מעולם בעניין הזה. ואף על פי כן, נגזר עליה לסבול מספיק באותו לילה מסיבה אחרת לגמרי, כדי לאזן את העבירות הקטנות שלה. כן, אפילו המספרת צריכה שהיא תסתיר את העצמי האמיתי והשובב שלה. מסע ההתבגרות של אמילי על עצמיותה הוא מסע שמלווה כל העת בכתיבה. היא לא רק מתגבשת כנערה, אלא מתגבשת ככותבת, כסופרת. תהליכי האבל והאובדן הקשים שעברה עוברים עיבוד, המתאפשר בזכות תהליכים משמעותיים של התבוננות עצמית ומתן משמעות. שני תהליכים חשובים ומרכזיים שמתרחשים בכתיבה בעקבות טראומה, זה חלק ממצאי הדוקטורט שלי. האישיות שלה מתגבשת, למרות האתגרים בחיים שלה, סביב חלומה להיות סופרת. וככה לקראת הסוף, היא עסוקה בשם הנכון שישקף את מהלך קביעת הזהות הזאת. בסוף המכתב לאמא ואבא, היא כותבת נון ב', תהיתי כיצד אחתום כשאגדל ואפרסם את כתביי. אני לא יודעת מה עדיף, אמילי בירד סטאר, או אמילי בית סטאר, או א' בית סטאר, או א' בירד סטאר. לפעמים אני חושבת שהשתמש בשם עת, שם ספרותי שאת בוחרת לעצמך. זה נמצא במילון שלי בחלק של הביטויים בסוף. אם אעשה זאת, אוכל לשמוע אנשים מדברים לידי על היצירות שלי בלי לחשוד, ומביאים את דעתם האמיתית. זה יהיה מעניין, אבל אולי לא תמיד נעים. אני חושבת שיהיה א' בירד סטאר. תהיתי גם על הבחירה הזאת מול למד מם מונגומרי, שזה כמובן קשור לדיון מגדרי, ולעובדה שהרבה נשים כותבות צריכות להסתיר את זהותן הנשית. לא שאפשר להתבלבל שקוראים תעסופית, אבל עדיין. ולסיום, כי אי אפשר בלי, אז ניקח רגע להיזכר במי שהקפדנו כל ההרצאה, לא לחשוב עליה ולא להיזכר, כך, לא להיזכר בה, אבל ככה זה עם אהבות ראשונות, אז ככה הבאתי גם את הכניחה, וקטע קצר מהסופית. אוקיי, את תתחילי להתנהג בהיגיון אי פעם, אן, שרתנה מרילה? כן, אני חושבת שכן מרילה, ישיבה אן באופטימיות. לאחר שבכתה בכי הגון לבדה בחדר עליית הגג, שזה חבל כי יכלה לכתוב יומן, כן? נרגעה וחזרה להיות כתמיד. אני חושבת שהסיכויים שיתנהג בהיגיון גדולים יותר עכשיו, יותר מתמיד. איך הגעת למסקנה הזאת, שאלה מרילה? תראי, הסבירן, למדתי היום לקח טוב וחשוב. מאז שבאתי לחווה הירוקה, אני עושה טעויות כל הזמן, וכל טעות עזרה לי לתקן פגם אחר בי. הסיפור עם סיכת ההחלמה לימד אותי להפסיק לחטט בדברים שלא שייכים לי. סיפור יער הרוחות ריפא אותי ממשחקי הדמיון המוגזמים שלי. מאז סיפור ההוגה, עם התרופה, אני לא מתרשלת בבישול. צביעת השיער לימדה אותי לא להיות גנדרנית. אני לא חושבת יותר על השיער שלי או על האף שלי, בכל אופן לא לעתים קרובות. והמקרה של היום ישים קץ לנטייה המוגזמת שלי לרומנטיקה. הגעתי למסקנה שאין טעם לנסות להיות רומנטית באבונלי. זה אולי היה קל בטירת קמלות לפני מאות שנים, אבל היום לא מעריכים את הרומנטיקה. אני די בטוחה שבקרוב תראי שיפור ניכר אצלי בנושא הזה, מרילה. אני בהחלט בקווה, ככה אמרה מרילה בספקנות. מתיו, שישב דומם בפינתו, הניח את ידו על כתפה של אן כשיצאה מרילה מהחדר. אן, אל תוותרי לגמרי על הרומנטיקה, לחש בביישנות. כדאי לך לשמור קצת ממנה, לא יותר מדי כמובן, אבל קצת רומנטיקה זה טוב. תישארי קצת רומנטית, אן. תודה רבה. בלה, תודה רבה. ממש תודה.
אני מסכימה איתך שהדמות של הגבר הזה שמתאהב בילדה בת 12 היא קצת מטרידה, ואולי בגלל זה הספר הזה לא תורגם קודם, אני לא יודעת, אבל אני מודה שאני התאהבתי באמילי כשקראתי את הספר, וגם נוכחתי שוב בגדולת כתיבתה של מונטגומרי, כי הקריאה של הספר הזה מעניקה חוויה אסתטית מעבר לדמות ולמה שקורה איתה, כי באמת השפה היא מאוד עשירה ויש שם הרבה אירוניה והרבה הומור שמעלים הרבה חיוך במהלך הקריאה. ומצד שני יש את התיאורים הרגישים מאוד של העולם הפנימי שלה, והדברים שלך באמת העמיקו את ההבנה של גדולתה של מונטגומרי, שהצליחה להבין כל כך עמוק את הנפש של הילדה וגם לכתוב אותה ולהעביר לנו את זה. וזה בכל זאת לפני 100 שנה, לפני שקראנו ולפני שהיא קראה את פרויד ואת ממשיכיו, ובעצם היו לה הרבה מאוד תובנות בעצמה. אז תודה, זה ממש העיר את עינינו. תודה רבה. אנחנו מיד נמשיך. עוד פעם דברך? לא, זה בסדר, זה בסדר. טוב, אז תודה, ואת רואה גם את התגובות בצ'אט.